פרק ט"ז. וילך שמשון עזתה, וירא שם אישה זונה, ויבוא אליה. לעזתים לאמור, בא שמשון הנה, ויסובו, ויערבו לו כל הלילה בשער העיר, ויתחרשו כל הלילה לאמור, עד אור הבוקר, והרגנוהו. וישכב שמשון עד חצי הלילה, ויקום בחצי הלילה, ויאחוז בדלתות שער העיר ובשתי המזוזות, ויסעם עם הבריח, ויישם על כתפיו, ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. ויהי אחרי כן, ויאהב אישה בנחל סורק, ושמה דלילה. ויעלו אליה סרני פלישתים ויאמרו לה, פתי אותו, וראי במה כוחו גדול, ובמה נוכל לו, ואסרנוהו לאמנותו, ואנחנו ניתן לך איש 1,100 כסף. ותאמר דלילה אל שמשון, הגידה נא לי, במה כוחך גדול, ובמה תאסר לענותיך? ויאמר אליה שמשון, אם יאסרוני בשבעה יתרים לחים, אשר לא חורבו, וחליתי והייתי כאחד האדם. ויעלו לה סרני פלישתים שבעה יתרים לחים, אשר לא חורבו, ותאסרהו בהם, והעורב יושב לה בחדר. ותאמר אליו, פלישתים עליך שמשון. וינתק את היתרים כאשר ינתק פתיל הנעורת בהריחו אש, ולא נודע כוחו. ותאמר דלילה אל שמשון, הנה הטלת בי, ותדבר אלי כזבים. עתה הגידה נא לי, במה תאסר? ויאמר אליה, אם אסור יאסרוני בעבותים חדשים, אשר לא נעשה בהם מלאכה, וחליתי והייתי כאחד האדם. ותיקח דלילה עבותים חדשים, ותאסרהו בהם, ותאמר אליו, פלישתים עליך שמשון, והעורב יושב בחדר, וינתקם מעל זרועותיו כחוט. ותאמר דלילה אל שמשון, עד הנה הטלת בי, ותדבר אלי כזבים, הגידה לי, במה תאסר? ויאמר אליה, אם תארגי את 7 מחלפות ראשי עם המסכת, ותתקע ביתד, ותאמר אליו, פלישתים עליך שמשון, ויקץ משנתו, ויסע את היתד, הארג ואת המסכת. ותאמר אליו, איך תאמר אהבתיך ולבך אין איתי? זה 3 פעמים הטלת בי, ולא הגדת לי, במה כוחך גדול? ויהי כי הציקה לו בדבריה כל הימים ותאלצהו, ותקצר נפשו למות. ויגד לה את כל ליבו, ויאמר לה, מורה לא עלה על ראשי, כי נזיר אלוהים אני מבטן אמי. אם גולחתי ושר ממני כוחי, וחליתי והייתי ככל האדם. ותרא דלילה כי הגיד לה את כל ליבו, ותשלח ותקרא לסרני פלישתים לאמור, עלו הפעם כי הגיד לי את כל ליבו, ועלו אליה סרני פלישתים, ויעלו הכסף בידם, ותישנהו על ברכיה, ותקרא לאיש, ותגלח את 7 מחלפות ראשו, ותאחל לענותו, ויסר כוחו מעליו. ותאמר,
פלשתים עליך שמשון, ויקץ משנתו, ויאמר, אצא כפעם בפעם ואנער, והוא לא ידע, כי אדוני שר מעליו. ויוחזוהו פלשתים, וינקרו את עיניו, ויורידו אותו עזתה, ויאסרוהו בנחושתיים, ויהי טוחן בבית האסורים. ויחל שער ראשו לצמח כאשר גולח. ושרני פלשתים נאספו לזבוח זבח גדול לדגון אלוהיהם, ולשמחה ויאמרו, נתן אלוהינו בידינו את שמשון אויבינו. ויראו אותו העם, ויהללו את אלוהיהם, כי אמרו, נתן אלוהינו בידינו את אויבינו, ואת מחריב ארצנו, ואשר הרבה את חללנו. ויהי כתוב ליבם, ויאמרו, קראו לשמשון וישחק לנו. ויקראו לשמשון מבית האסורים, ויצחק לפניהם, ויעמידו אותו בין העמודים. ויאמר שמשון אל הנער המחזיק בידו, הניחה אותי והמישני את העמודים, אשר הבית נכון עליהם ואשען עליהם. והבית מלא האנשים והנשים, ושמה כל שרני פלשתים, ועל הגג כ3,000 איש ואישה, הרואים בשחוק שמשון. ויקרא שמשון אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהים, זוכרני נא וחזקני נא אך הפעם הזה האלוהים, ואין נקמה נקם אחת משתי עיני מפלשתים. וילפות שמשון את שני עמודי התווך אשר הבית נכון עליהם, ויסמך עליהם אחד בימינו ואחד בשמאלו. ויאמר שמשון, תמות נפשי עם פלשתים, וית בכוח, ויפול הבית על הסרנים ועל כל העם אשר בו, ויהיו המתים אשר המית במותו רבים מאשר המית בחייו. וירדו אחיו וכל בית אביהו, ויישאו אותו, ויעלו ויקברו אותו בין צורעה ובין אשתאול, בקבר מנוח אביו, והוא שפט את ישראל 20 שנה.